Bye. שלום, אני מצאתי פה במשאית חבילה שלך שכנראה לא אלינו. זהו, אצלי במשרדים כרגע, אז אתה יכול לבוא לאסוף אותה אם אתה רוצה. אפילו היום עד שתיים. או ביום ראשון, אם יש איזשהם בעיות אז דבר איתי. יאללה ביי. יונתן? מה אתה עושה פה? אתה גר כאן עכשיו? חשבתי שעברת... כן, עברתי. יופי. טוב, אני חושב שאני אהיה לך עכשיו. אתה רוצה אולי שנדבר? לא, אני לא חושב שזה... אני צריך להמשיך. להמשיך מה? מצטער, אני צריך ללכת. הם באמת חולים? הם לא. מתי היא תחזור? מחר בבוקר. אוקיי. איך היה היום בבית ספר? לא משהו. חגית לא... אז שיתה לנו לצאת החוצה בהפסקה בגלל הגשם. מה? מה ככה זה הולך להיות כל החורף? אני אדבר איתה. אל תדבר איתה עם מכשפה. בקיצור, לא היה כיף. אה-אה. רוצה לעשות משהו כיפי? רק אני ואתה? זה לא נשמע כיפי. יהיה כיף. מה נעשה? מה אתה רוצה לעשות? לראות טלוויזיה. אני עכשיו משהו. יונתן. יונתן.
רוצה קפה? אז מה את עושה? אני במחלקה. הבת של יוסי התחילה לעבוד איתנו עכשיו. זה יופי. ואתה? אני בקפה. מצאתי את זה באחד הארגזים. וואו. סיני. וואו, כמה זמן לא ראיתי את התמונה הזאת. היה שטוב לנו. היה לנו טוב. תחזור הביתה. תחזור לחיים שלך. אני חי. סיגן, אני חי יפה מאוד. אני אוכל, אני שותה, אני עובד, אני ישן, אני קם. אלה החיים שלי. זה לא החיים שלך. אתה לא יכול לתקן את זה. אני לא מסוגלת לאבד גם אותך. אוי! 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 אחרי שאמרתי לך שאני רוצה שנעשה משהו כיף ביחד? כן. בסוף שבוע עם האולפה בתורנות בבית חולים, וחשבתי שאולי אני ואתה נעשה ביחד קמפינג. נלך לטייל ונשאר בטבע, ומזג אוויר יהיה טוב. זה נשמע כיף. כן? יופי.
מה זה? זה סתם ציור שציירתי. מי אלה? אני, אתה, ואימא. מי זאת? זאת אחות. אחות? כן, אני רוצה אחות. כן? אז תהיה לך אחות. באמת? כן. אני ואימא נעשה לך אחות. הבטחות מקיימים.